פה תופעה בלופוטן, שהעננים נמוכים, והם הרבה פעמים משפחים על הרכסים, כמו איזה מפלים שקפו, או כמו צמר גפן, לא ברור. זה ממש מראה מדהים. לפעמים הרכס יוצא מתוך הענן. זה ממש ממש יפה. המון עננים. כנראה בימים של שמש, ההתאדות. של העננים, מצד שמאל. איזה יופי. ממש, ממש, ממש. זה מה שרואים פה בלופוטן, זה רכסים בלי סוף, אגמים ורכסים. פה רכסים לא כל כך דרמטיים, אבל זה כל הזמן ככה, או אגמים, או פיורדים, או מפרצים מהים. אנחנו נוסעים ככה כבר 100-200 קילומטר, ברוב הדרך זה מה שרואים. פשוט נוף שלא מהעולם הזה, על חלק מהרכסים האלה קצת טיפסנו,